הבנתם? קשור בסרט המיתולוגי, צ'רלי וחצי. נכון. לפני 37 שנים, צ'רלי, גילה ומיקו נפרדו בסצנה קורעת לב, והותירו מאחוריהם את משפטי הקלט הגדולים ביותר בתולדות הקולנוע הישראלי. אתה מתכוון לארליך, תביא ביצים. כמה? כמה שיש. נכון, עושה את זה יפה, צריך לומר. נגיד. צ'רלי וחצי משודר בטלוויזיה כל שנה, אם ביום העצמאות או בחגים אחרים. גיבורי הסרט עצמם עברו תהפוכות בחייהם הפרטיים. יהודה ברקן חזר בתשובה, הסתבך בעבירות מס, וכיום הוא מככב בעיקר בהופעות במגזר הדתי. זאב רווח ממשיך במרץ את קריירת המשחק שלו, אבל רק דמות אחת נותרה חידה. הרחק מאור הזרקורים, הרחק מהתודעה הישראלית. נכון, השחקנית חיה קציר שמשחקת בסרט את גילה, זכתה בתחילת שנות ה-70 במקום הרביעי בתחרות מיס יוניברס. נורא יפה. ברור, אבל זמן קצר אחרי צילום הסרט היא ירדה מהארץ והקפידה על שתיקה תקשורתית. השבוע היא הגיעה לביקור נדיר בישראל, אנחנו ערכנו איתה ראיון טלוויזיוני ראשון וליווינו אותה לאיחוד מרגש עם שני החברים מהסרט, אותם היא לא פגשה מאז סיום הצילומים. שלושים ושמונה שנים אחרי שיצא לאקרנים, צ'רלי וחצי הוא כבר קונצנזוס. אבל חיה קציר שגילמה בסרט את גילה, אהובתו של צ'רלי, לא נהנתה מפירות ההצלחה הזו. אף מי נפגשתי אחד שקוראים את צ'רלי. קציר שייצגה את ישראל בתחרות מיס יוניברס ביותה בת 17 מיס ישראל ועמדה בפני תחילתה של קריירת משחק ודוגמנות, עלתה ממש כמו מיקו בסרט על טיסה one way ללוס אנג'לס בעקבות האהבה, התחתנה שם, הקימה משפחה והקפידה לשמור על פרטיות מוחלטת. גילה, גיל, גילה. עכשיו בגיל 57 היא מגיעה לביקור היא נשארה אותה יפה כמו וגם סוף סוף מסכימה לדבר. אני חיה בארצות הברית ואני עדיין מזוהה תולעת חכה מחפשת חכה? כן. עם מי אתה מתעסק? מי מתעסק? זה מיקו. אמרת שראית את הסרט. ראיתי, אבל אני לא. מצטטים לי את המילים, ואני מסתכלת עליהם, ואני אומרת, או, אוקיי. במשך השנים שהיא הייתה עסוקה בלגדל את שתי בנותיה ובניהול העסק שבבעלותה בלוס אנג'לס, הופצו עליה שמועות שונות ומשונות. קראתי בעיתון שחזרת בתשובה. גם קראתי בעיתון שיש לי סרטן. כל זה טפו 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 לא נכון. Exactly, yeah. זה רק גרם לי, you know, make me laugh, okay? You know, whatever. כדי שתמשיך לצחוק, לקחנו אותה לקיבוץ גבעת ברנר, שם חיכו לה כרטיסים להצגה החדשה של זאב רווח, עוד חבר כזה ועבדנו. הכל בסדר? בסדר גמור. תחליט, אתה בסדר או שאתה גמור? קציר לא יודעת שבזמן שהיא נהנית מההצגה... אתה... בצד השני של האולם יושב מכר ותיק אחר שלה, יהודה ברקן. אנחנו עוד נחזור אליו. כמה זמן לא פגשת את יהודה ואת... אומייגאד, מהסרט. מאז הסרט לא פגשת אותם? אני ראיתי תמונות שלו, של רבא יהודה ברקן. בסיום המופע, קציר נכנסת אל מאחורי הקלעים, וההצגה האמיתית מתחילה. וואו, וואו, איזה יפה. Thank you. מה השתנת בכלל? הרבה זמן לא חייכתי ככה. כן? יאהה. אז תבואי עוד פעם, הרבה לארץ ואני אצחיק אותך כל הזמן. It's fine with me. אוקיי. יש לך ילדים? אני כבר סבתא. מה? סבתא לי. כן. סבתא. תתקרב אליי. לא, עם האור הזה לא טוב. לא. עבור רובנו התמונות האלה צרובות חזק בזיכרון, אבל 40 שנה אחרי, במפגש המחודש של גילה וצ'רלי, יש מגבלות ברורות. OMG. טוב, אני פה יוצא מהזה, אני יוצא פה מהטרן. אני מחבק את רול, כי רק אותו אני יכול לחבק. אפשר? יו, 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 כמה שנים. תשחרר את הצוואר, נתפס לי כבר. שם על ידה. יא, אני לא אעשה לך שום דבר, I promise nothing. אני אפילו לא זוכר עוד עושים, אתה התרגשתי כל כך. אתה זוכר? כן, באמת, אני מרגיש אפילו שאני קצת נרגש מהזה, באמת, אני קצת נרגש מהמעמד, אני חייב להודות. זה קומפלימנט, thank you so much, I appreciate. לזכותה יאמר, הוא השתנה. אני השתניתי. היא אשתי לבריאה, חמסה. חמסה בעינוק, חמסה בעינוק, אבל השתניתי. היה שם מתח מיני. אני לא הייתי רוצה להיכנס לזה, כי אני לא... כן, זה לא... מזל שיש במקום שדכן מנוסה שיוציא את האמת לאור. פספסת אותה. ון? נראו בי.
אנחנו, אנחנו לא... הוא היה חולה בבית חולים, והיא בכתה ובכתה. לא בכתה, שמו לי טיפות בעיניים. השטחן חנוכה פה, יאללה, בוא נעבור. עכשיו נהנו שטחנים, אוקיי. את נשואה, גרושה? לא, אני כבר גרושה... 20 שנה כמעט. לא, זה חשוב מאוד להדיע לרווקים. נמצא לה, נמצא לה איזה תמיד ישיבה. איש תורה ומצוות. אם היא לא תבוא, תקרא לי מיקו. חלס! לצד העלאת זיכרונות, המפגש הזה גם עושה לכולם תיאבון לעבוד ברצינות על סרט המשך. עכשיו בכלל יכול להיות אחרי שאני נכנסה לתמונה, מה שנקרא, אולי נעשה מה שנקרא את חלק ב' של חכם חנוכה במושב סכינים. לא, לא יודע. במושב סכינים, כן. את מעוניינת לשחק? כן. כן? דאס גרוסמן, אינדיה, יא. תגיד, בואי נמוי שעדרי, זאביק פה, את נסיכה פה. זה כאילו מלמעלה שלחו לך משנקת השחקנים, שניים מוכנים. אני צריך לקבל אישור מהרב, ואנחנו יוצאים הדרך, זה הכל. גם אני צריך לקבל אישור. בטח, כדי ש... מהרבנית. הייחוד הזה מסתיים בהבטחה לשמור על קשר. במציאות אולי קיבלנו רק לחיצת יד, אבל בראש שלנו קרה שם הרבה יותר. היה באמת מרגש. כן, גם אני התרגשתי, ואני מחכה לראות אותם כבר ביחד בסרט חדש. בתקווה כמובן שהרבנית תאשר. תאשר. הנה מה שצפוי לנו ממש עוד רגע בתוכנית.